יש רגעים שנשארים איתך. לראות משפחות נכנסות לבית חדש, ילדים רצים במסדרונות, חיוך של לקוח, זה רגע ששווה הכל. פרויקט וילה באוויר נבנה פה בלב שכונת נווה אמירים, פרויקט שהחל לפני כעשור באחת השכונות השקטות והירוקות בהרצליה. זה בניין בוטיק שמאחוריו עומדת עוצמה של חברה יזמית וקבלנית. אחת הוותיקות והיציבות בישראל, עם מחלקת תכנון פנימית, מעל 80 מהנדסים ומהנדסות מהטובים ביותר. ניסיון בתשתיות, בבנייה רוויה ובהתחדשות עירונית. תרמי ייזום ובינוי, אנחנו כאן כבר 50 שנה. אנחנו יודעים לקחת כל רעיון ולהפוך אותו למציאות. מאחורי כל פרויקט שלנו עומדים אנשים מהטובים ביותר, מהנדסים ומתכננים, מנהלי ביצוע, שכל אחד מהם מביא ידע, ניסיון ומחויבות אישית. פרויקט וילה באוויר הוא ביטוי מושלם למה שאנחנו יודעים לעשות. לקחת מתחם ולהתאים לו פתרון מדויק. זה בניין בוטיק מתוכנן בקפידה שמשלב איכות חיים גבוהה, סביבה ירוקה ונוכחות אדריכלית מרשימה. ממש פה בלב הרצליה.